החלפנו את יושבות הראש, ואנחנו גם מוותרים על עניין היושב ראש, כי אנחנו נשתדל לעשות את זה בתור איזושהי שיחה. כך גם אני הבנתי את זה מלכתחילה, כי למי שחשב, כשדיברה איתי סיני לראשונה, היה לי ברור שלמי שיש פה דברים רבים להגיד, זה לחברי ולמורי אלחנן ריינר, כי אנחנו בעצם לוקחים את זה למקום אחר, הרי לא, אנחנו בעצם באים הנה מצד אחד כבורים בתחום עצמו, אנחנו לא שייכים ממש לתחום הדיגיטציה, רק מתעניינים בו, אבל אנחנו מנסים להתייחס את מה שקורה היום מהזווית של המעבר הקודם, מהזווית של ראשית הדפוס, כדי לשאול את עצמנו מה מאותו הרגע של ראשית הדפוס אנחנו יכולים ללמוד על השינויים שמתרחשים כיום, בפרט כאשר המושג של כתב יד, כמו שאנחנו מבינים אותו כחוקרים, הוא מושג שמקבל את משמעותו דווקא כשיש דפוס, שפתאום יש משהו שהוא לא כתב יד וההבחנה היא לא לגמרי ברורה. ואני הצעתי באחת השיחות שסיני סיפרה לי על הפרויקט הרחב, וכשהתחלתי ללמוד את הדברים האלה, אני חושב על זה עוד יותר במהלך ההרצאות המאלפות ששמענו פה מאז במושב הקודם של הכנס, על הרעיון של האינקונבולה, לא במובן הטכני המדויק של האינקונבולה, אלא כמין תודעה, דהיינו המציאות שבה יש כבר דפוס אבל אין ממש תודעת דפוס, עוד לא ברור לחלוטין למשתתפים בדבר מה באמת קרה. אפשר להגיד גם בדיוק ההפך, במיוחד כשמלאכי הצטרף אלינו, שבעצם יש תודעת דפוס לפני הדפוס, שבעצם ההתפתחויות אינן, לא, המצאת הדפוס היא שלב בתהליך יותר מאשר רגע של הפרדה. יחד עם זאת, כך נדמה לי, לוקח זמן רב עד שמובן מה זה הדפוס, עד שהוא מקבל את המשמעות של דפוס, ועל כל ביטוייה, מעבר להפצה, מעבר אפילו לראשית תהליכי האחדה שמתחילים קודם. מבחינה זאת אני מעדיף להרחיב את המושג אינקונבולה, להתייחס אליו, עד, בדרך כלל נוהגים עד שלהי המאה ה-15 להתייחס לאינקונבולות, ואחר כך לדבר כבר על דפוס שלם. אני מעדיף את אמצע המאה ה-16 מנקודה הזאת, לפעמים בעיניי השריפות של שנות ה-50, הבולטת שביניהם היא שריפת התלמוד, אבל כמובן נשרפו גם ספרים לא יהודים אחרים, היא הרגע, דווקא השריפה היא הרגע שפתאום אנשים מבינים מה קרה פה, תוך כדי כך שבאותו רגע נוצרים גם מכשירים שאת חלקם אנחנו מנסים לשמר אפילו היום. בעצם אחד הדברים, מבלי להמעיט כהוא זה במהפכה הגדולה שמתרחשת כאן לנגד עינינו, בהיבטים של מהפכה שכבר עברנו בעשורים האחרונים, אבל בוודאי המהפכה הגדולה שהוצגה בפרויקטים האלה, אנחנו בעיקר מדברים על שימור של גישות אחרות. נדמה לי שהשאלה האחרונה שנשאלה סימנה את זה באופן מלא, זאת אומרת, מה קורה עם לחמן? מה קורה עם העצים? מה קורה בעצם? אנחנו רגילים לחשוב במונחים של הדפוס, זה בדיוק השלב של האינקונבולה. אנחנו עוד חושבים במונחים של, של כתב יד, אבל לא, כבר יש לנו איזושהי מציאות אחרת. ובאמת, בשלבים הראשונים של הדפוס, עיקר מה שיש, זה השאלה איך לשמר. עיקר הספרים שמודפסים בשלב הראשון הם ספרים, הם כתבי יד של טקסטים שהיו קיימים והפכו להיות קלאסיים. בשלב האחרון, הבא, בשלב שאחרי זה, מתחילים להתפרסם ספרים חדשים או עריכות חדשות שמצמנות כבר את ההבנה של הדפוס. זה בעיניי מתרחש בשנות ה-50 באופן בולט. יש לנו כבר שלב שבו יוצאים באמת ספרים חדשים. לאחרונה ניסיתי לעשות את זה על אחד הספרים, להתייחס ככה אל אחד הספרים החדשים המובהקים של הדפוס, דהיינו השולחן ערוך. אבל אל השולחן ערוך עצמו הגעתי בזכות עבודה על השלב השני של השולחן ערוך, שהיא אחת מהתרומות הגדולות של אלחנן לחקר הדפוס העברי בכללותו, בעיקר דרך הפריזמה של הדפוס האשכנזי. כמיוחד בדפוס האשכנזי, שהוא, אולי אני טועה, אולי תגיד שאני לא צודק כרגע, המיוחד בדפוס האשכנזי הוא בעובדה שבאמת הוא משמר את שתי התרבויות גם יחד. שיש גם, שהתרבות המדוברת שנשמרת במנוסקריפט ממשיכה להישאר
גם בדפוס. אולי דווקא בגלל זה, כך היה נדמה לי, אולי אני טועה, היבטים שונים של התפתחות הדפוס, התגבשות הדפוס, התגבשות התרבות בהקשר האשכנזי, הם כל כך משמעותיים. ואם אני אשלים את זה ואעביר אליך את הדברים, עוד דבר חשוב בהקשר הזה, הוא העובדה, האופן שבו טכנולוגיה יוצרת דפוסי לימוד חדשים, מסגרות לימוד חדשים. ופה נדמה לי שאנחנו עדיין באינקונבולה, אנחנו עדיין לא יודעים לאן יובילו ההתפתחויות האלה בדור הבא. תודה רבה. אני הייתי רוצה, אולי לפני שאני אכנס לשאלות שנונו העלה, אני קודם תהיתי, כששמעתי את ההרצאות הדשת בעיניים מדהימות ששמעתי לפני כן, שהכניסו לי זווית שבכלל לא העליתי לדעת, רציתי לבחון מה בעצם רלוונטי לגבי התקופות שנונו ואני עוסקים, כלומר, עמות ה-16-17, אני קצת גם עוסק באיזו תקופה מהקודמת שאולי אני אגיע אליה, מה רלוונטי בתוך המהלך הזה, למרות שבעצם הכל רלוונטי, הכל פתוח לעבודות מהסוג הזה, אבל עד כמה שהבנתי מהדוברים שכבר דיברו, בעצם החומרים שאנחנו עוסקים, חומרים של ערב הדפוס, והחומרים שהם בעצם לא ערב הדפוס, אלא הם כבר הדפוס עצמו, כתב יד שבעצם נכתב מתוך ידיעה שהוא עתיד להידפס, אפילו אם הוא לא נכתב מתוך הידיעה, הרי יש סיכוי מסוים שהוא ידפס. ברור שיש כאן איזו תודעה אחרת, איזה כיוון אחר, איזה חיפוש אחר אחרי שאלת הנוסח למשל, שהיא שאלה בעייתית, בעייתית ביותר. למשל, אחד הדברים החשובים ביותר שמתרחשים בתקופה שאנחנו מדברים, זה הסימנים הראשונים של עליית שאלת הנוסח, שהיא לא קיימת בתקופת כתב היד של עצמו. בתקופת התפר זה מתחיל לקבל סימנים ראשונים. למשל, אולי אני אצביע על דוגמה אחת, נונו הצביע על הפנת תשומת לב לעניין של הדפוס האשכנזי, ולא בכדי, ואני תכף אחזור לזה, הופעה של שאלות של מול, מול אשכנזי, פולני במוצאו, שפועל בוונציה, ומוציא את שערי דורה בשנת שנחת, ספר אשכנזי מובהק, שהוא עבר בדרך שאני מיד אחזור אליה, דרך שאני אקרא לה אוראלית, למרות שהאוראליות שלה היא מאוד בעייתית, והוא פתאום מציין שפתאום, לראשונה אולי, בתולדות התרבות הזאת, הוא מתמודד עם הצורך להעביר שלושה כתבי יד לדפוס, לספר אחד. כלומר, הוא מעלה את השאלה של מה שאנחנו היינו קוראים שאלת המהדורה הביקורתית, כלומר, איך להתמודד עם כתבי יד שונים שהגיעו. והוא מקבל טקסט שהוא בעצם, ברגע שהוא עושה את השאלה הזאת, הוא מנתק אותו לחלוטין מהעבר שלו, ואני אחזור לזה עוד שנייה אחת. אבל מה שאותי הטריד בדיון, הטריד במובן הטוב, כלומר, אותן שאלות שבעצם הייתי צריך לשאול מהצד הזה של הבמה ולא מכאן, את הדוברים, האם באמת, איך ההישגים הגדולים של העבודה שהוצגה כאן, של העבודות שהוצגו כאן, סליחה, האם, איך אני יכול לממש אותם, או איך אני, לא איך אלן ריינר, אלא איך אני כאחד מהרבה מאוד אנשים שעובדים על קו התפר הזה, של אוספים גדולים של כתבי יד, אלפי כתבי יד, שלא נזכרו כאן כלל, שנמצאים במאות ה-12, שמחה אולי קצת שאל שאלות ש... לא, גם הוא שאל בעצם על נוסח התלמוד ולא על השאלות שהוא עוסק בהן. על החומרים, על אלפי כתבי היד שצבורים באוקספורד או בכל ספריות אירופה למיניהם, האם באמת בתוך הדברים הללו יש תרומה גם לשאלות שאני מועסק בהן, אני גנרי, כן, אני כאחד מהזהו, שעדיין לא הועלו שאלות בנוסח ש... עדנה נשאלה עליהם על כתב יד, על תיארוך כתב יד בזיהוי הזה. אחת השאלות שבוודאי חשובות עם הריבוי העצום של כתבי היד של התקופה שאנחנו עוסקים בהם, ערב הדפוס, ובעצם גם השאלה המעניינת היא מה קורה עם כתב היד בכלל כאשר הספר הנדפס נכנס, אבל לזה אנחנו לא נספיק להיכנס היום, אני מניח, היא נדמה לי שאלת המיקום. שאלת האופציה העצומה, אני מפנה את זה לעושים במלאכה, שהיא לא כל כך מלאכה, היא גם חוכמה, היא הרבה אולי אפילו יותר חוכמה מאשר מלאכה, של השאלה שלא עלתה ואולי היא כן נפתרה, אבל אני רוצה להעלות אותה בכל זאת, שבעצם אחת השאלות שאותנו מעסיקות זה מיפוי של התרבות היהודית של התקופה. בהחלט יכול להיות שאותן מתודולוגיות שעלו בין עדנה לבין הדובר, או בין שואל ליתר דיוק, ניתנות למימוש על ידי זיהוי של אותיות ולנסות למפות. היום אנחנו, אם אנחנו לוקחים את קטלוג נויבויר ועוד טיפה אחרי זה עבודות שנעשו באיסוף צורות האותיות למיניהם, אולי נוכל להגיע למיפוי הרבה יותר מפורט מאשר אם אני חוזר לנויבויר בקטלוג הבודליאני שלו,
כתב יד אשכנזי וכתב יד איטלקי וכתב יד מזרחי, פחות או יותר שלוש חלוקות שמכסות את כל... אתה מכיר את התוספת? אני מכיר את התוספת, אבל התוספת נעשתה ידנית. אני שואל בדיוק איך, מה יהיה בקשר ל... כלומר, ברור שהמהלך הבא צריך להיות, או אני מציע שיהיה, סליחה, שאולי לנצל את כל החומרים שעלו כאן, להגיע למיפוי פרטני מאוד של מפת התרבות היהודית. כלומר, בתוך האשכנזי לזהות, נניח, אוקראיני, או ליטאי, או צפון איטלקי, או אפילו אשכנזי, איטלקי לעומת איטלקי שאיטליאני או ספרדי וכן הלאה, והדבר הזה אמור לתת תוצאות מדהימות שהן לא שאלות של נוסח. כל הדוברים שאנחנו שמענו, שאלת הנוסח הייתה השאלה המרכזית, אבל מעבר לשאלת הנוסח יש את שאלת היצירה הספרותית כמו שהיא, שלדעתי הראייה האופקית הזאת של חיפוש המיקום על ידי צורות האותיות או אמצעים צורניים אחרים יכולה לספק חומר למחקר העת החדשה המוקדמת, שזאת בעצם התקופה שהיא, ששם מתחולל המפגש הזה בין דפוס לכתב יד, היא התקופה העיקרית. אבל אני רוצה לעבור לא לתת הצעות, אלא להציג משהו, הרי להציג משהו מתוך דברים שבעצם נונו רמז עליהם, על האשכנזיות, החזרה אל האשכנזיות בשאלת הדפוס. השאלה הזאת היא שאלה קריטית, והיא שאלה שבעצם מחלקת את כל עולם כתבי היד לשניים, מהסיבה האחת. העולם הספרדי מגיע אל העולם הספרדי-ספרדי, בחצי האיברי, מגיע אל עולם הדפוס בעצם באופן אבולוציוני. שאלת העתקה, העתקת הטקסט בעולם הספרדי, היא בעצם כבר נמצאת כאילו הספר נדפס. שיטות העתקה מדויקות, ארגון, קבוצות של מעתיקים, שיטת הקופיה, כפי שאנחנו קוראים לזה באוניברסיטת פריז, בעצם העולם של כתב היד האשכנזי ועולם כתב היד הספרדי כבר מתקופות קדומות, אבל אני אדבר על התקופה שבה אני מרגיש קצת יותר בטוח ברשותכם. מדובר בשתי תרבויות שונות לחלוטין שהמושג כתב יד והמושג אולי אפילו ספר הוא שונה. בעולם הספר הוא שונה שילך ויתחבר, בעולם כתב היד הוא לעולם לא יתחבר, אלא הם שני מכשירים שונים לחלוטין שאין ביניהם אלא שיווי השם בלבד, שיתוף השם בלבד. כאמור, כתב היד הספרדי הוא קרוב מאוד כמו כתב היד האירופי, תרבות ההעתקה הספרדית ערב הופעת הספר הנדפס, פחות או יותר עומד במקום שבו העתקת כתב היד האירופי האקדמי, אני מדבר, לא על הקורסיבי כמובן, נמצאת באותו במקום. העולם האשכנזי לא מכיר את האורטקסט, הוא לא מתעניין בו, אין לו ערך, הוא לא שואל את השאלה מה היה כתב היד ההוא. והוא בנוי על מרכיבים שהם מרכיבים אוראליים, שאנחנו יכולים להציג אותם לגנאי ולהציג אותם לשבח, אבל לא זה המקום להתחיל לדון בזמן המועט שאני רוצה להקדיש לדיון הזה. בעצם שיטת הלימוד האשכנזית בכתב היד היא שיטה של הוראה פרונטלית של מורה מול תלמידים, כאשר טקסט אחד עומד וכאשר היצירה הספרותית כולה הולכת ומתארגנת מסביב להגהות שנרשמות סביב סביב. היצירה כולה היא בהגהות. ספרים בין המאות ה-14, 13, סליחה, ה-14 וה-15, אנחנו כמעט ולא נמצא. אין ספר כמו כתב כספר. על כן, למשל, אם אני אחזור לשנייה אחת על לגיחה, לשאול על אתגר שיכול לשמש את הפרויקטים הבאים בשאלה הזאת, היא למשל לבחון את הגהות אשכנזיות ולא רק אשכנזיות על הטור, שהוא בעצם הספר הזה. הטור הוא הספר המרכזי שהישיבה מלמדת, שיעור הפוסקים מלמד, אבל אין טור אחד דומה לרעהו, כיוון שהכל מתחולל בה בשולי הספר, ובהעתקות חוזרות הוא זוכה אל השוליים. כלומר, מתחוללת כאן איזו דינמיקה, או כמעט הייתי אומר איזה מהלך אורגני. הכתב יד הזה הוא חי, כמעט כמו החיים של התיאור שראינו בדרך שמוגשות המגילות עכשיו. הכל משתנה תוך כדי הדברים, והוא לא נעצר. אנחנו מקבלים כאן איזה גוף טקסטואלי שלא מוקפא לרגע אחד עד לרגע שהדפוס מקפיא אותו. הדפוס יוצר את המצב שמטקסט אחד שכל הזמן מתחוללת מסביבו עבודת נמלים, פתאום בבת אחת הוא נעצר. אני רוצה להתעכב רק לשנייה אחת על העניין הזה של הבבת אחת נעצר ולהגיד, עולם הדפוס לגבי העולם האשכנזי הוא לא מימוש של אופציות כמו בעולם הספרדי שתיארתי, שהוא הולך ומתפתח לקראת פיתוח יותר ברור ויותר צלול של הטקסט, אלא בדיוק להפך. הוא שבר שהייתי אומר שאין לו תקנה. כלומר, העולם של הספר הנדפס
הוא לא העולם של הספר של העולם הכתוב. העולם הכתוב זה מגע ישיר בין מורה שמשתמש בטקסט אל התלמיד שעומד מולו. הכל מתחולל במגע הזה. אם אני הבאתי איתי כאן טקסטים לצטט, אבל נראה לי שהזמן שעומד לרשותנו קטן מכדי להראות לכם איך בעצם מתאר למשל בעל דבבו של רבי משה איסרלס, רבי חיים בן בצלאל, אחיו אולי של המייצג החשוב ביותר של העולם השמרני שמנסה לעצור את כל המהלכים המשבריים האלו שהדפוס מביא אותם, המהר"ל מפראג, שכך אני רואה לפחות את כל הפרויקט המכונה במחקר עד אותה הרפורמה החינוכית של המהר"ל, שאינה אלא ניסיון לעצור את התהליך של הדפוס ולשמר את הערכים שנשמרו רק ככתב יד, הוא שואל אותו, איך אתה מעיז לכתוב את תורת חטאת שלך, שזה בעצם פרה הגהות לשולחן ערוך? איך אתה מעיז לעשות את זה? ואתה עצמך יודע שבישיבתו של מורנו, רבי שלום שחלה בלובלין, הוא אסר עלינו לכתוב ספרי פסקים, והוא עצמו, כשפעם מישהו לקח איזה ספר רשימות שלו, לקח וקרא אותם, ככה שאומר, והטענה הזאת שאין ספר, ואסור לכתוב בעצם דבר סגור, שזה בעצם, תכף אני אגיד אולי מילה אחת על הטענה הזאת, היא טענה שחוזר על הקו התפר הזה של בין המאות ה-15 ל-16, שבר, כלומר, העתקת הדברים, ההופעה של העולם הכותב במאה ה-16, שזה הרמ"א, שזה המהרש"ל, דור לפניהם לא כתב. הוא אמר אני לא כותב, הוא רק כתב הגהות, שזה מה שהוא קרא לא לכתוב את כתיבת ההגהות הללו. מגיע לאיזה שלב משברי שיוצר גם את כתב היד וגם את הספר הנדפס כדבר חדש שביניהם חומה שאני קורא לה משבר, וזה משבר אמיתי, כי מה שאני רוצה לומר זה שבעצם העולם של הדפוס הוא עולם חדש, והעולם של כתב היד מגיע לקיצו בעולם האשכנזי, והוא לא מגיע לקיצו בעולם הספרדי. אני אפסיק כאן כדי... אני רוצה רק שתבהיר את למה הוא לא מגיע לקיצו בעולם הספרדי. זאת אומרת, אתה אומר בעצם שהספר המודפס בעולם הספרדי יותר ממשיך את כתב היד. אני אומר שהספר, שאין קו ברור מלבד התוכן, מלבד הצורה, מלבד המכשיר, הספר הנדפס, הספרדי, הרמב"ם נניח. מה שאתה קורא אינקונבולה, והסיבה שאני מניח שאתה בחרת לקרוא למשל המשותף שלנו אינקונבולה, מלבד רק כדי להציג את התהליכים העובריים של הספר המתקבל, הספר שכבר נמצא לשימוש בזהו. ואתה רוצה למשוך את זה הלאה. אני טוען שהמושג של האינקונבולה הוא לא כל כך קריטי, הוא ודאי שהוא קיים בגלל המחיר, בגלל המחיר ובגלל שורה ארוכה של דברים. אבל בעצם תהליך המפגש, השבירת ראש מול החומה של הספר הנדפס, שפתאום הוא יוצר מכשיר שלא היה ידוע ולא היה ידוע איך להשתמש בו. תראו, הדוגמה הכי טובה זה הרמ"א. רבי משה איסרלס הוא האיש שבמוצהר ובבירור בא ואומר, אני מקבל את המהפכה הזאת כלשונה. הוא כותב על זה. יש מבוא אחד לספרו שהזכרתי, תורת חטאת, שהוא בא ואומר, אני כותב ספר נגד הספר המסורתי שאיתו לימדו איסור ויתר בכל ימי הביניים, והוא יוצא נגד מסורת קיימת, ספר בשם שערי דורא שהזכרתי, שהאוראליות שבו היא זועקת לשמיים יותר מכל ספר אחר שאני מכיר, והוא אומר, הספר הזה יותר לא יכול לעבור, כי הבעלפאיות הזאת היא אליטיזם, של אלה שהגיעו ולמדו וקיבלו באופן ישיר. פתאום הספר הנדפס פתוח לא לכל אחד, אלא לכל אחד שרוצה, כל אחד שהוא מעוניין. והוא בא ואומר, הספר שעכשיו, מכאן, מה שאנחנו מלמדים עכשיו בישיבה בקרקוב, יהיה הספר שנדפס, אפילו שאתמול הוא היה אסור כמו המורה נבוכים. הוא מלמד את המורה נבוכים. המורה נבוכים הוא טקסט נלמד למרות המסורת האשכנזית העוינת, הלא פוסלת אגב, הלא פוסלת, זו טעות נפוצה, העוינת את הספר הזה, פתאום בגלל הופעתו בדפוס, הוא הופך להיות טקסט, האזוטריות מכאן ואילך הוא לא הלומד אלא הישיבה. מה שנכנס לישיבה הוא כשר, מה שמחוץ לו הוא פסול. אבל כמובן מחוץ לו מתחוללים חיים שמפנימים את הספר הנדפס יותר ויותר. ראו את עניין הקבלה, שגם שם, פה הוא אסור ונמצא בקרב החומות האלה שנקרא להם ישיבה, שאתמול היא הייתה המורה. ועכשיו בחוץ נמצאים אלה שהתודעה שלהם היא, אנחנו אלה שלומדים את הספר האסור, שפורצים את הגבול, שהוא אותו גבול, זאת אותה עמידה בעצם, אזוטרית, רק אנחנו אלה שפורצים את האזוטריות. כמובן, כלומר, הדפוס בעולם האשכנזי יוצר שתי תרבויות. מה שאני רוצה לבוא לומר בצורה נועזת וחצופה במידה רבה, שהעולם האשכנזי מתחיל את העולם המודרני שלו עם הספר הנדפס. העולם הספרדי, אני לא יכול למדוד אותו ביחס למושג הזה, אבל הוא נמצא בתהליך אבולוציוני איטי, בטוח, מתקדם עד עד כאשר הופעת הספר הנדפס, הוא עוד פורמט של שמירת הטקסט הלאה לקראת פיתוחו
בהמשך הדברים. ועל כן אני חושב שניתן לדבר על שתי תרבויות שמשהו בסופו של דבר ישבור את התרבויות ביניהם, אבל לפחות בשלב הזה, כך נראה לי להציג את הדברים. בוא, אני דווקא אנסה להמשיך ולהציג את זה מעט אחרת כדי לצורך לחיבור לעניין הזה. תאר לך כשאתה מדבר על המסורת הספרדית, זה בעצם המסורת שאנחנו מתחברים אליה כשאנחנו מדברים על דפוס, כי היא זו שפועלת בדומה למסורת המערבית שהיא הבסיס של הדיון. יש מסורת של כתבי יד, מתפתחת מסורת, מגיע הדפוס, הוא מודפס, ובאותו רגע גם מומצא המושג של כתבי יד. ברגע שנאספים מספר כתבי יד על מנת ליצור את המהדורות הראשונות של הדפוס. כן, ברגע שאנחנו מתחילים בעיצוב כתבי יד, מושג הכתב יד כמו שאנחנו מבינים אותו כאן, הוא כמובן מושג במידה רבה של דפוס, גם אם המודעות להבדלים שונים יכולה ללכת 100-150 שנה קודם לכן. זה המושג הראשון, המושג של כתב יד. לעומת זאת, המשבר שאתה מדבר עליו בחברה, בתרבות האשכנזית, הוא זה שמכיל בכוחו גם סוג מסוים של שימור. מכיוון שהמסורת על פה תמיד קיימת הרבה יותר ומובילה והדפוס מתמסד בתוכה באופן מלא. זה גם מכניס להיבטים נוספים שאתה מדבר עליהם, איך נוצר הלימוד אחרי הדפוס. באיזה מידה מסורת הלימוד שמתפתחת בישיבות הפולניות של המאה ה-16 נוצרת סביב הדבר החדש הזה, גם כחלק מאותו מאבק שדיברת עליו, אם נשוב אל תודעתו של המהר"ל. במילים אחרות, אנחנו נמצאים פה באיזשהו מצב שנדמה שדווקא מה שמתחולל לפנינו מחזיר ונותן משמעות חדשה למתח הזה בין הדפוס ובין האוראלי בתרבות האשכנזית. כן. יש לנו, כאילו, אין לנו יותר ספר, במפורש הדברים לא יכולים להיות מודפסים יותר, אין לנו יותר ספר, ייתכן מאוד שאנחנו נגיע לשאלה איך אנחנו מאירים, כל הזמן עלתה פה השאלה, איך המשתמשים יכולים להשתלב בתוך הפרויקט, איך אנחנו יכולים להעיר הערותינו על הפרויקט. כרגע, ההערות שדיברנו עליהן הן בעיקר הערות ביבליוגרפיות, אבל בעתיד בוודאי הן יהיו גם הערות תוכניות. ספק אם התרבות שאנחנו רגילים בעקבות הדפוס, ואנחנו בעקבות הדפוס הספרדי כחוקרים, אנחנו לא ממשיכים את מסורת הלימוד האשכנזית, אנחנו ממשיכים את מסורת הלימוד המערבית שהתפתחה בעקבות הדפוס. אנחנו רגילים לכתוב מאמרים שהתפרסמו בכתבי יד, וספק אם יהיה להם מקום בעוד 20 שנה כמאמרים עם מחבר, מה גם שאם דיברתי על המחבר, גם תפיסת המחבר בתרבות האשכנזית נראית מעט שונה. אמנם מושג המחבר כמו שאנחנו מכירים הוא בוודאי תוצר של הדפוס. שוב פעם הדוגמה המובהקת שכדאי להביא זה את המחבר. מרן יוסף קארו, שהוא הדמות המובהקת ביותר שאפשר אצלה לראות תודעת דפוס מלאה שמלווה את הכתיבה. כשהוא כותב את חיבוריו, הוא יודע שהוא כותב ספרים שיהפכו להיות קנונים ובסטסלר. הוא מודע לזה, הוא יודע את זה תוך כדי כך, למרות שכשהוא זכה לכינוי המחבר, הוא לא זכה לו בגלל זה, כי ספק אם מישהו הבין מה זה המחבר. אנחנו מדברים היום בתקופה שבה ממש עם ראשית הדיגיטציה התחילו לדבר על מות המחבר. הוא עדיין לא מת. אבל כשאנחנו משווים עכשיו את התקופה הספרדית, את המחבר, מורן יוסף קארו, ואת בעל המפה, הרי מה שעליו אתה מדבר, זה בדיוק, אני חושב, מבטא שתי גישות שונות להמצאת הדפוס, שמקבלות משמעות נוספת כשאנחנו חוזרים עכשיו אל הדיגיטציה. כן. אני רוצה להביא דוגמה אחרת, אני אחזור לשולחן ערוך. שולחן ערוך קורא בעצם סותר את מה שאני אמרתי, השולחן ערוך קראקו. אנחנו צריכים להבדיל בין שולחן ערוך 1565 ונציה לבין שולחן ערוך קרקוב 1578-81, כן, ששם בעצם קורה כתב היד. מה שטענתי שקורה בכתב היד קורה בשולחן ערוך קרקוב. מופיעות ההגהות של הרמ"א, שהוא זה שאני מציג אותו בעצם כאדם שמודע לתמורות החדות שמתחוללות בתחום הטקסט בתרבות שלו. ואני מניח שהמפעל הזה של שולחן ערוך שמתחיל בהופעת הבית יוסף ונגמר בעצם בהופעת, לכאורה הוא נגמר בהופעת השולחן ערוך קרקוב, אבל בעצם הוא נגמר בזה שבעצם מכאן ואילך נוספים נושאי כלים כל הזמן, אלא בעצם יש חזרה כאילו לעולם כתב היד האשכנזי.
אבל את זה אני רוצה להניח. אני רוצה להביא דוגמה אחרת שמעסיקה אותי בזמן האחרון, הרבה מאוד, למרות שמה שאני רוצה להציג לנו עדיין בוסר מוחלט, אתה לא משתף את זה, זה בדיוק המקום לחלק פירות בוסר, כן? עם תקווה שהם יבשילו סכונה. אני רוצה להעמיד את שאלת התלמוד בעצם. אני חושב שאין טקסט אחד ששינה את צורתו באופן הכי ברור, כמו התלמוד עם הופעת הדפוס. אני רוצה כבר להגיד מראש כדי לחסוך לכם את השאלה ומה עם התוספות, אני רוצה, העולם האשכנזי שעומד באופק כדי לצייד את השינוי, זה העולם של ה-14-15 ולא העולם של בעלי התוספות. מה עושה בעצם הדפסת התלמוד, שהיא מלאכה ברובה הגדול היא אשכנזית? היא ברובה הגדול מלאכה אשכנזית, כתבי היד היו אשכנזים, כתב היד של התלמוד עצמו היה אשכנזי, וכתבי היד של התוספות מטבע הדברים היו אשכנז הצרפתיים. ובמידה רבה, כפי שאנחנו יודעים מעבודת הנמלים המדהימה של פרופסור דימיטרובסקי, הטקסט הזה שהתקבל באופן מוחלט וחיסל בעצם את התלמוד הספרדי, התלמוד הספרדי היו בו סימני שונים משמעותיים למדי לטקסטים שגילה פרופסור דימיטרובסקי והוציא אותם לאור. מה בעצם קורה? מה השוני? כאן נדמה לי שההבהרה בין מה שאמרתי בכלל כטיפוס של תרבות אשכנזית שנתקע ונשבר אל מול הספר הנדפס באה לביטוי יותר מכל דבר אחר. בומברג ואחריו בעיקר יוסטיניאן בשני שלבים שונים לחלוטין, בומברג מציע דבר שלכאורה לא היה מעולם. הוא מציע את התלמוד השלם מאלף עטף, מברכות ועד מילה. כן, אז יש לנו את כתב יד מינכן, שאני יודע את העניין הזה. זה כתב יד אחד, אין לנו דבר מקביל לכתב יד מינכן, והוא גם לא ברור בדיוק עד כמה הוא היה בשימוש בתוך המרחבים האלה שיוצרים את ה... אין לנו טקסט תלמודי שלם, אין לנו תלמוד שלם עד להופעתו בדפוס בוונציה בשנות ה-20, עד ב-22, מושלם. כלומר, בבת אחת קוראים שני דברים. קורא הדפסת התלמוד מברכות ועד נידה, וקוראת פגינציה של הכל. כלומר, כל הספר עצמו נדפס בדרך שאחרי זה הוא ידפס מכאן והלאה, יש למציגים איזה בתור איזה אידיאל שבומברג יזם אותו, אני יותר נוטה להאמין שמה שקרה זה שפשוט כל מדפיס מכאן והלאה חסך לעצמו את עבודת הסדר, ואת איזשהו יתיק לעצמו את השורות בדיוק, אבל אנחנו יצאנו נזכרים. כלומר, בבת אחת נוצרת קהילה חדשה של לומדים. הדבר הראשון, אלף דברים קורים. אלף דברים קורים משני הדברים הפעוטים הללו. הדבר הראשון שקורה זה שנוצרת קהילה חדשה של לומדים, קהילה שיכולה לתקשר. אני יכול לשלוח מכתב להזמיר למישהו שכתב איזו תשובה מסוימת, ואפילו שאני יושב בשצ'צ'ין, שאז לא הייתה קיימת בכלל, כן? או שלא הייתה שם קהילה יהודית, ולנהל איתו דיאלוג ולחצות את כל גבולות התרבות, דבר שלא היה קיים מעולם. לא ניתן היה לעשות את הרפרור הזה לפני כן, באופן הכי ברור, להפנות לדיבור המתחיל של תוספות, לשאול על סוגיה, סליחה? זה היורד. זה כן, כן, ודאי, כן. כלומר, בבת אחת בית המדרש הופך להיות משני לעומת בית המדרש הווירטואלי הענק הזה, שבמאה ה-16 עצמה מי שיקח ויעשה, יבדוק את המפתוח שמופיע בספרי תשובות שנתפסים ב-20 השנה שאחרי בומבר, יראה עד שלאט לאט פתאום מתחילה התקשורת הזאת, ואנשים שנמצאים בפולין או בגרמניה מכירים היטב דברים שנעשו באיזמיר, בסלוניקי או באיסטנבול, היא קונסטנטינופול וייס ורסה. כלומר, קורה דבר שונה לחלוטין. התלמוד הופך להיות טקסט אולי ראשון שהוא משותף לכל כך איכשהו ניגש בטקסט הזה. זה דבר אחד, אבל הדבר השני הוא שגם מבחינה אינטלקטואלית הולך ונוצר דבר מדהים, שבעצם נפתחת אופציה ללימוד לא נקודתי, לא פסיקתי, לא בנוסח הזה שתיארתי לפני רגע, שרב שלום שכנה מלמד את רב חיים לבצלאל ואת הרמ"א. לא לימוד של הטורים שהסוגיה בגמרא מפרשת את הפסק, אלא התנתקות איטית, אני מדגיש, מהפסיקה, מההלכה, והפיכת כל התלמוד לטקסט מושלם, הייתי קורא לו קלאסי, לצורך הדיון הבוסרי הזה שאנחנו נמצאים כרגע, שמהווה בעצם כאילו טקסט לדוגמה של העולם היהודי שעל פיו 1001 יכולים להתחולל, גם הפסיקה כמובן, גם למשל פרשנות אגדה, גם לשון, פתאום זה הופך להיות טקסט ענק שעל ידי היסוד ההשוואתי, שאנחנו מכירים אותו מהתוספות אבל בדרך שונה לחלוטין, לא בכזה היקף, פתאום פותח תרבות שמפתחת פרשנות תלמוד שעוד לא הייתה. אין לנו פרשנות תלמוד ממש שמתחברת בין המאות ה-14 וה-15 אחרי התוספות. גם התוספות הופכים לפסקי תוספות, והוא לא נלמד כך. במאות, בתקופות שקדמו, תהליך לימוד התלמוד בעולם האשכנזי היה שונה.
גם כשזה קורה, עדיין הם עוד לא נפתחים לחידושי תלמידי הרמב"ן, כלומר לרמב"ן, הריטב"א, הרשב"א וכולי. זה רק במאה ה-18, כפי שטשמה הראה באחד המאמרים המבריקים ביותר שלו, שבסך הכל נראה כמו שורה של טבלאות, שאולי גם כן יכול להיות אתגר כאן לזה, מי שמכיר את המאמר על סדר הדפסתם של ספרי הראשונים, שזה גאוני. אני לא יודע אפילו אם טשמה הבין מה... הוא הבין הכל, כן? אבל... פשוט הראה איך שבמאה... הוא הראה בעצם איפה יושבת ההשכלה. הוא אתגר את הזרימה של חשיבה חדשה בקווים לינאריים ולא בקווים רדיקליים, כמו שההשכלה הבינה את עצמה. פתאום במאה ה-18 כל הספרי הראשונים מודפסים, וזה פרי אותו תהליך פרשני שמתחיל להתפתח במאה ה-16 בעקבות הספר המדפס. אני רק אסיים, אתה רוצה, אני מעביר לך עוד שנייה. אני רק אסיים, דפוס יוסטיניאן, שמביא את כל המערך הרפרנציאלי, מסורת הש"ס, בשם אחר, אין משפט, נר מצווה, כל הדברים הללו, אפשר לשאול את השאלה הפשוטה, האם הדברים הללו זאת המצאה של יהושע בועז מברוך, שהוא בוודאי מהאנשים החשובים ביותר לכל למדן, וכולנו חייבים לו תודה, או שאולי יהושע בועז, בעל השלטי הגיבורים הנודע, בעצם נענה, או יוסטיניאן נענה לאיזו דרישה שצומחת כבר מצמיחה של פרשנות חדשה, שהיא כולה רק הספר הנדפס, ולא ניתן להבין אותה, אלא שחרור מוחלט מהלימוד הסוגייתי הצמוד לספר הטורים של העולם האשכנזי רגע אחד לפני ההדפסה. אפילו תיקחו לדוגמה את סונצ'ינו שקדם לבומברג, הוא אף פעם לא חשב להדפיס תלמוד, הוא הדפיס מסכתות מולדות. אין לו אופק של תלמוד, למרות שהיו כאלה שניסו. כי הוא חי בתוך אותו עולם של כתב יד. בעיניי במידה מסוימת, דפוסי המסכתות של סונצ'ינו הם חלק עדיין מעולם של כתב יד. רק בומברג, הפלמי, הקתולי, מרים את הפרויקט הזה ויוצר בעצם את העולם של העת החדשה המסורתי בתוך העולם היהודי. אני מקווה שהייתי ברור, אני מקצר מאוד, אבל כאמור תזכרו את ההערה בפתיחה לדבר הבוסר. אבל בוסר כאמור הוא בכלל נראה לי התודעה שלנו, כן? דווקא כשאנחנו עומדים מול המפעלים המונומנטליים שנראים כמקבילים באופקם לחלק מהמפעלים המונומנטליים של ראשית הדפוס, זה חלק של המעבר הזה בין בומברג ליוסטיניאן, שאנחנו על אופיו מתווכחים, אבל לא ממש מתווכחים נדמה לי, כי באמת בומברג מגיע לביטויו מלא במהדורת יוסטיניאן. והשאלה מבין שתי האפשרויות שהעלית. אני לא אמרתי, סליחה, יש כאן חצי משפט שלא אמרתי. הטענה שלי שיוסטיניאן נענה לעולם החדש של ישיבות פולין, שהוא מתחולל בלי זיקה לעולם הישן, כי זה עולם של מהגרים, זה עולם שלא חייב כלום לישיבה האשכנזית הישנה, הוא מפתח עולם, זה אולי, כולם מדברים על ישיבה הפולנית, ישיבה הפולנית, אף אחד לא יודע למה ומה זה. לדעתי, זה הסיפור. זה עולם של אנשים שנפתח לעולם חדש, מושפע מהמון המון דברים, הוא לא מרגיש כבול לעולם האשכנזי הישן. שאגב, אני מכיר אותו גם בתקופת הדפוס. יש לי תלמוד אחד שמצאתי באחד הקולג'ים בקמפריג', שיש שם רשימה איך לומדים. מה למדנו? בשנה הזאת וזאת למדנו את המסכת הזאת, גמרנו, התחלנו בתאריך זה וזה וגמרנו בתאריך זה וזה. הוא בדיוק הפוך מכל מה שקורה בפולין, אפילו שהוא נתפס על דפוס באזל, שזה הדפוס המצונזר, כלומר הדפוס שתפקד בתוך העולם היהודי. דפוס מצונזר אגב, זה הדפוס הטוב, כלומר זה הדפוס שיהיה, כיוון שכולם מתירים, אף אחד לא, הוא לא מפריע יותר. והוא זה שנקלט, ומה שאנשים רוצים ללמוד, זה לא שבערב פסח הוציאו לישו להתעלה, אלא את שור שנגח את הפרה. כך, הם שם בגרמניה, זה ישיבה בפרנקפורט, ממש בשנים שזה נגמר, ממשיכים ללמוד כאילו שלמדו במאה ה-15, במאה ה-14. אבל אותו תלמוד עצמו, כשהוא מגיע לקרקוב, ללובלין, ואולי גם, אני מניח שגם למזרח, לא, במזרח אין בעיה של צנזורה, סליחה, אז הוא מייצר תרבות חדשה לחלוטין, אופקית, שמבוססת על היכולת להשתמש במסורת הש"ס ולהשוות סוגיה לסוגיה ולדייק בפרשנות על פי ה... סליחה, זה מה שרציתי להוסיף. לא, אני להפך, אני מניח, אני מבין שזמננו מסתיים, אני מציע לפתוח את זה, כי באמת כשאני חושב על הדיגיטציה, אני תמיד חושב מחדש, אני מבין מחדש את המאמרים של אלחנן, את העבודה של אלחנן על הדפוס האשכנזי, על שבו אין את ההבחנה הזאת בין הטקסט ובין... שבו ההבחנה בין הטקסט והדיבור, בוא נאמר את זה יותר נכון, היא הרבה יותר שונה, כי נדמה לי שזה בדיוק אולי מה שה...
הדברים החדשים מאפשרים לנו. אנחנו בינתיים חושבים על התרומות הגדולות במונחים של אתמול. איך המחקר שלנו הופך להיות יותר יעיל, יותר טוב, איך יותר נגיש. הרבה, ברור שדברים כאלה לא היו יכולים לעשות. איך ההוראה שלנו תשתנה בדור הבא? איך אנחנו, איך טקסטים, בדיוק כמו שהתלמוד פתח פתאום דפוסי הוראה ולימוד חדשים, איך ההוראה שלנו תשתנה בעקבות הדברים האלה? כי אנחנו עדיין אנשי הדפוס. אנחנו באים עם המחברות שלנו, וגם האייפד שלי הוא בעצם אוסף שבמקום להביא טקסטים מצולמים, כן? ואנחנו PDF שמחליף את, כפי שכתב אחד אנשי הדיגיטציה, הוא בסך הכל המצאה שמחליפה לנו שקיות ניילון, אבל אין בה הרבה יותר תועלת חוץ מזה שאנחנו לא צריכים לסחוב הרבה נייר. יחד עם זה, השינוי שהולך להיות הוא בוודאי שינוי הרבה יותר גדול. זה לא במקרה, נדמה לי, שהדיגיטציה מופיעה יחד עם מה שאנחנו קוראים לו, מה שנהוג לכנות כמשבר מדעי הרוח. אבל אני נדמה לי שאולי זה דווקא ההפך. משבר מדעי הרוח הוא פועל יוצא שמדעי הרוח עדיין מתנהלים בשפה של דפוס. גם אנחנו יושבים פה, אנחנו רואים על המסך את הדברים הגדולים שבעיקרון אנחנו אמורים לתקשר איתם, כמו עם תלמידינו בכיתות, בצורות אחרות. ונדמה לי שהדוגמאות האלה, בדיוק מה שאלחנן אמר פה על, על התפתחות הדפוס האשכנזי, מאפשרת לנו לחשוב אולי על העתיד באמצעות העבר. אז אני מציע לעצור כאן.